וואי, איזה חתיך הוא. מדהים, מדהים, אין על מסי. מה מסי? רונלדו. רונלדו? מה קורה לך? מסי, תסתכלי איזה חתיך. די, נו, מה, את רצינית? תראי את אלינור, הפנים. תראי איזה חתיך רונלדו. אולי למסי יש גוף, אבל רונלדו? מה, אם עכשיו היה לך הזדמנות? רגע, מה? בואו רגע, בואו נירגע. בואו תראו. זה משהו, נפתור לכם את כל הבעיות. תגידו לי עכשיו, מי יותר חתיך? וואו. רונלדו. בואו ניתן להם להחליט. 3, 2, 1, טק. תראי איך עולה למסי. בסדר, רגע, חכי, זה רק התחיל. הנה, רונלדו מתחיל לעלות גם. נכון. טוב, אולי באמת יש לו גוף יותר, זה מה שאמרת, אבל... הנה, בבקשה. כן. רונלדו. טוב, תכלס, רונלדו. רונלדו יש לו מה להציע. פרגן לו. יאללה, עוד משחק. יאללה, גדול. יאללה, עוד משחק.